בוקר טוב, שלום, יום שלישי כבר השבוע, והיום הזה, הספציפי הזה, אנחנו מתייחסים לשני דברים בכותרות של היום, שגם כמובן לתנ״ך יש מה לומר, זה לא לתנ״ך, זה לסופרים העתיקים, ואני רק רוצה איזה אסייד להגיד ש... חשוב לי לציין שלא מדובר, זאת אומרת, יש אנשים שלוקחים את זה באופן הזה, כן, של התגלות אלוהית, שהתנ״ך אומר משהו מאז ומגלה אותו היום, אבל את זה תשמעו בעיקר בבית הכנסת. פה אנחנו לא נגיד את זה, אלא נאמר משהו נורא פשוט, והוא שאין חדש תחת השמש. כלומר, שמישהו מתאר משהו באופן אמיתי, רציני, נוגע ללב, כבר לפני 3,000 שנה, אין שום סיבה בעולם שהוא לא יהיה רלוונטי גם, כאמור, 3,000 שנה אחרי זה. אין, האדם לא משתנה, הטכנולוגיה שלו, הכלים שלו, המריבות שלו, אבל אופן המריבה לא משתנה, משתנה. אופן התקשורת האנושית לא משנה. אם רבת עם אח שלך בטלפון היום, אז רבת איתו בדרך יונים ששלחת. זה לא חשוב. אני חושב שהאדם, בכיוון שהסופרים של התנ״ך מספרים את סיפורו של האדם לאורך המון המון שנים, לאורך מאות שנים, אז אנחנו נמצא, אם רק נתרכז, אם רק נדע, הרבה מאוד הגבלות גם לחיים במאה ה-21. והנה אנחנו שומעים על היום הספציפי הזה, על... בחדשות הרעות שמצאו עוד איזה מוטציה של, כאילו לא הספיק לנו רק הקורונה, עכשיו יש עודף בסופר קורונה שמגיעה דרך החורפנים של דנמרק. אין חורפנים, מי שלא יודע, זה מינק. עושים מהחיות האלה, מהאור שלהם, עושים מהם מעילים, פרוות, כן, חורפנים. ונקמת החורפנים... מגיעה ב-2020, מסתבר שאצלהם עכשיו המוטציה של הקורונה עברה, ועכשיו יש איזה היסטריה גם סביב זה. והנה התנ״ך מזהיר אותנו, בעצם, כבר הסופרים העתיקים לפני 3,000 שנה, מהתעסקות לא נכונה עם הטבע. עם הזהרה חד משמעית שאומרת שמי שמתעסק עם הטבע באופן לא טבעי, הטבע יבוא כנגדו. והתמה הזאת נמצאת בתוך, בראשית פרק ו', כבר בפרק ב', שמספר לנו מיתולוגיה מאוד מאוד משונה, על הנפילים היו בארץ, ככה כתוב, ושבני האלוהים מקיימים יחסים, זה יחסי מין, כן? לא סתם יחסים אפלטונים, עם בנות האדם, והילדים האלה שנולדים הם הופכים להיות הענקים, הנפילים, כל מיני דברים מפחידים כאלה, מפלצות, לא יודע מה. ואז כמובן שהכתוב חוזר ואומר שהאלוהים בעצם רואה את ההשחתה של החיים על פני האדמה. ברור לגמרי שכשהוא אומר ההשחתה הוא לא מתכוון לא ידליקו אור בשבת. אני מדבר על ההשחתה הבסיסית, על ההתערבות הלא נכונה, על האופן הלא טבעי שהטבע קיבל. כן, מגיעים יצורים על טבעיים, בני אלוהים, ומתעסקים באופן חושני, באופן מיני, באופן בשרי, עם בנות האדם, ונולדים כל מיני מוטציות. והמוטציות האלה נמצאות על פני האדמה, זה לא מה שצריך להיות. בטבע צריך להיות ילדים, צריך להיות זאבים, צריך להיות... אבל לא כל הקיקלופים האלה. בלמה הוא מספר את זה, הסיפור הזה? מה רוצה, מעבר למחשבה האקולוגית שאולי יש לו בראש, הוא כמובן מכיר הסופר העתיק. כמה שהוא עתיק, זאת אומרת, ראוי להזכיר שיש ספרות עתיקה יותר ממנו 2,000 שנה אחורה.
הספרות הראשונה שאנחנו מכירים, עלילות גילגמש, משומר העתיקה, ועוד הרבה מאוד חיבורים מאקד, מבבל, שקודמים לסופר שלנו, זה משהו כמו, בלי להגזים, כן? אבל כמעט 2000 שנה. זאת אומרת, כשהוא כותב עכשיו משהו, הוא כותב, הוא לא יכול לכתוב משהו חדש, בלי להתייחס למה שכתוב קודם, אחרת אף אחד לא ימין לו. הוא יודע, רגע, אבל כתוב במקום אחר שככה. אבל הם אומרים שככה, מה יש לך להגיד על זה? וכמובן שבסיפורים של גילגמש, ובכלל כל הספרות המסופוטמית וגם הכנענית, לפני הסופר שלנו, מספרת על, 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 על בני אדם, שהם חצי בני אדם, חצי אלים, כן? הנוח המסופוטמי הוא חצי אל, חצי בן אדם, יש לו עניינים עם האלים, אבל הוא גם, יש לו תקופת זמן מוגבלת, יש כל מיני יצורי על מוות, יש... וגם האלים עצמם מתוארים בתור בני אדם, או בסוג של בני אדם. זה במסופוטמיה, אצל הבבלים גם כן, מורדוך וענת ואשתר ושמריבות ביניהם, בסדר, מתוארים בתור אנשים, חצי בני אדם, חצי אנשים, פרעה במצרים בכלל, מתואר כשושלת שמגיעה מהאלים, כן? אז הוא מתייחס לזה ואומר, כן, בסדר. אני לא אומר שזה לא היה. זה היה, הם כותבים. אבל איפה הם היום? המבול לקח אותם. לא סתם הזובר המקראי לוקח את כל הסיפור של הלא טבעי הזה, כן? של בני אדם שנולדים מתוך כל מיני תפלצות כאלה, מכניס את כל הסגה הזאת, את כל הסיפורים, העלילות, וזה, בלי להתייחס להם בשמות, אבל שכולם מכירים אותם, כי כולם חיים פה, קרים פה, ואם הם לא מלמדים, אז הילד של השכן מלמד או מכיר, כן? של העמים האחרים שהם חיים סביבם, לוקח, אורז את כל המיתולוגיה הזאת, אומר, וואלה, יכול להיות שזה נכון, אבל זה לפני המבול. כל זה קרה לפני המבול. כן? אז היו מפלצות, היו מיתולוגיות. אבל עכשיו, אחרי נוח, יש לנו עולם חדש. שחר חדש נפתח על העולם, בלי שטויות, בלי מיתולוגיות, בלי קשקושים. באמת, הוא אומר, הסופר בעצם, זה לא חשוב. וזה גם בסדר, היה, אז מה? אבל עכשיו אנחנו בעולם חדש, ובעולם הזה אנחנו חייבים לשרת ולהיות בהרמוניה עם הטבע, אחרת הטבע יאכל אותנו. כיוון שבעצם משהו, הוא שם את המבול כקטסטרופה של הטבע בעצם, כן? האנשים או הדברים או האירועים הלא טבעיים שהשחיתו את הטבע, בסוף הטבע קם עליהם, והם מפיל עליהם את המבול, בצורה של מבול. ככה, הקשת אמורה להזכיר למי שרואה אותה, לא לעשות רק את המצוות, כאילו שבתקופה הזאת גם אין מצוות, כן? את תרי"ג המצוות. אלא הסופר שכותב את זה, אומר בעצם שהקשת הזאת מזכירה לכל בני האדם, יהודי, אקדי, מצרי, מי שזה לא יהיה. בין תרבות וברברי, מזכיר להם לכבד את הטבע. לכבד את הטבע, אחרת הטבע הזה יתנקם בך ויחזור אליך בחזרה. היום שלישי, יהיה טוב. יהיה טוב. שלום.